במדיטציה טמון סוד פשוט אבל מהותי. הסוד הוא שהיא לא באמת עובדת, לפחות לא כמו שלימדו אותנו. אמרו לנו שמדיטציה זה להשקיט את המחשבות, להגיע לשלווה, למצוא את השקט הפנימי. וזו בדיוק הסיבה שרובנו נכשלים, מתייאשים, ומרגישים שאנחנו פשוט לא טובים בזה. היום אנחנו הולכים לנפץ את המיתוס הזה. נגלה מהי הטעות האחת שכולם עושים, ומהו הסוד האמיתי למדיטציה שבאמת, אבל באמת עובדת ומשנה חיים. היי, אני אביב שטרית, וב-20 השנים האחרונות אני עוזר לאנשים להשתחרר מדפוסים מגבילים, ולחיות מתוך חופש בחירה דרך אהבה. היום נעבור יחד מסע קצר דרך 3 תחנות. בראשונה, נבין למה המאמץ להירגע הוא המתכון הבטוח לתסכול. בשנייה, נעשה תרגיל פשוט. אולי הכי פשוט שעשיתם אי פעם, שישנה את כל מה שחשבתם על מדיטציה. ובתחנה השלישית נגלה איך לקחת את התובנה הזאת לתוך החיים עצמם. בואו נתחיל. אז מהי לא מדיטציה? אחת הפרשנויות השגויות והנפוצה ביותר היא שמטרת המדיטציה היא לעצור את המחשבות, וזה פשוט לא נכון. לנסות לעצור את המחשבות זה כמו לנסות לעצור את הגלים בים. זו מלחמה אבודה מראש. אחרים אומרים שהם נהנים מהרווח הקטן שבין המחשבות, וכך זוכים לרגע של שקט. וזה נחמד ורומנטי, אבל זה כמו ללגום מאוקיינוס של אושר דרך קשית. האמת הלא נוחה היא זו. השכל שלנו נועד לחשוב. זה התפקיד שלו. כמו שהלב נועד לפעום והריאות לנשום, המלחמה שלנו היא לא נגד המחשבות. אני זוכר את עצמי בתחילת הדרך. הייתי יושב למדיטציה כמו ספורטאי אולימפי. מרוכז, נחוש, משימתי. אוקיי אביב, עכשיו אתה הולך להיות הכי רגוע בעולם, הכי זן, ואף מחשבה לא עוברת דרכך. וכמובן, מה שקרה זה שכל מחשבה אפשרית ביקום החליטה לעשות מסיבה בראש שלי. שכחת לקנות חלב לסדנה, מה ענית למייל ההוא, ולמה דווקא השיר הזה נתקע לי עכשיו בראש. יצאתי מהמדיטציה יותר מתוסכל ממה שנכנסתי, והרגשתי שנכשלתי. הבעיה לא הייתה המחשבות שלי. הבעיה הייתה שניסיתי להיות שומר הסף של השכל שלי. במקום פשוט להיות אורח בבית שלי. בפסיכולוגיה המערבית קוראים לזה המתבונן, ובעולם הרוחני העד או הצופה על הגבעה. דמיינו שהמחשבות והרגשות שלכם הן כמו מזג אוויר. יום אחד יש שמש, יום אחד יש עננים, ולפעמים מגיעה סערה. אנחנו בטעות חושבים שאנחנו מזג האוויר, שאם יש סערה בראש, אנחנו הסערה. מדיטציה היא לא ניסיון לשלוט במזג האוויר. מדיטציה היא ההבנה העמוקה שאתה השמיים, לא הענן. השמיים הרחבים, האינסופיים, שבתוכם כל מזג אוויר יכול להתרחש, לבוא וללכת. השמיים לא נלחמים בעננים, הם פשוט מאפשרים להם להיות. וזה, בדיוק זה, מה שנתרגל עוד רגע. אנחנו הולכים לעשות תרגיל של 3 דקות שיש בו רק כלל אחד. והכלל הזה הולך כנראה להיות אל מול כל מה שניסיתם עד היום. אז אני מזמין אתכם למצוא תנוחת ישיבה נוחה, לא צריך, לא טוס, לא צריך כלום, רק לשבת בנוח, גב זקוף אבל לא מתוח, קחו שאיפה עמוקה, ושחררו עם הנחה קלה. אם זה מרגיש לכם בטוח אפשר לעצום עיניים, אם לא פשוט להוריד את המבט לרצפה. עכשיו הכלל היחיד ל3 הדקות הקרובות הוא זה, מותר לכם לחשוב על הכל. כן, שמעתם נכון. אין שום מחשבה אסורה, אין שום ניסיון לעצור כלום. המשימה היחידה שלכם, אם אפשר לקרוא לזה משימה, היא פשוט לשים לב. שימו לב לנשימה, לאוויר שנכנס לגוף, לאוויר שיוצא מהגוף. שוב, נכנס, יוצא. אל תשנו את הנשימה הטבעית והפשוטה שלכם. אל תעשו שום מניפולציה. פשוט לנשום ולהרגיש. ועכשיו, במוקדם או במאוחר, תגיע מחשבה. מה אני עושה פה? אני עושה את זה נכון? זה עובד? משהו השתנה? חלב לסדנה? שימו לב, ברגע שאתם שמים לב למחשבה כלשהי, זהו רגע של ניצחון קטן. לא כי תפסתם אותה וגירשתם אותה, אלא כי פשוט שמתם לב. ובלי כעס על זה שחשבתי, בלי שיפוטיות, בלי אכזבה, פשוט תגידו בלב מילה אחת. ראיתי. ותחזרו בעדינות לשים לב לנשימה. זה הכל. זה כל המשחק. הנשימה היא העוגן. המחשבה היא הגל שסוחף אתכם. והלשים לב הוא הרגע שבו אתם חוזרים בעדינות לסירה. שוב ושוב. זה יכול להיות שעכשיו במהלך התרגול הראש שלכם רועש, המחשבות על סטרואידים. מעולה.
זה אומר שאתם ערים, מודעים, שאתם שמים לב. בואו ניקח כמה שניות של שקט. רק אתם, הנשימות והמחשבות שמגיעות והולכות. ובעדינות, קחו עוד נשימה עמוקה, שימו לב איך הגוף מרגיש, אולי קצת יותר רגוע, אולי לא, זה לא משנה. מה שמשנה הוא שאתם כאן, שהסכמתם לפגוש את עצמכם, בלי המלחמה. ככה מתרגלים מדיטציה. פיקחו עיניים לאט לאט. הניצחון במדיטציה הוא לא השקט או השלווה. הניצחון הוא השיבה הביתה, החזרה העדינה לכאן ועכשיו, בחסד, בחמלה, באהבה. בהסכמה להיות אנושי עם שכל שחושב ולב שמרגיש. המטרה האמיתית של המדיטציה היא לא להשיג שקט, אלא לשנות ולרפא את מערכת היחסים שלנו עם הרעש, ולא משנה תוכן הרעש או הסיפור שהוא מספר לנו. אם הרגע הזה של השיבה הביתה דיבר אליכם, אם הרגשתם את ההבדל הקטן בין מלחמה לבין קבלה, תעשו אהבתי לסרטון כדי שעוד אנשים יגלו שהם לא גרועים במדיטציה, ותירשמו לערוץ כדי להמשיך במסע המשותף. אז מה בעצם קרה כאן? שינינו את הגישה, את מערכת היחסים שלנו עם המחשבות. במקום להיות שבויים שלהן, למדנו להתבונן בהן. ומההתבוננות השקטה הזו נולדת באופן טבעי חוויה עמוקה של שלווה ורוגע פנימי. לא כי השקטנו את הרעש, אלא כי גילינו שאנחנו לא הרעש, אלא משהו הרבה יותר גדול ממנו. המשורר והמיסטיקן ג'לאל א-דין רומי כתב, המשימה שלך היא לא לחפש אהבה, אלא לזהות את כל המחסומים שבנית בתוכך נגדה. אותו דבר נכון לשלווה ולשקט הפנימי. המשימה היא לא לייצר שקט, אלא לזהות בעדינות את כל המלחמות הקטנות שאנחנו מנהלים בתוכנו, ולהניח להן. וזה מוביל אותנו לשלוש המתנות המהותיות של המדיטציה. רוגע פנימי, שהוא תוצר לוואי של הפסקת המלחמה, ריפוי עצמי, כי כשהגוף מפסיק להילחם, אנרגיה שהושקעה במאבק מתפנה וחוזרת להיות זמינה כאנרגיית חיים. וחופש בחירה, היכולת לבחור איזו מחשבה להפוך למילה, לדיבור, ועם איזה מהמילים להמשיך למעשים. אני רוצה להשאיר אתכם עם שאלה אחת להמשך. מה היה קורה אם רק פעם אחת במהלך היום, כשהייתה עולה מחשבה מלחיצה או שיפוטית, במקום להאמין לה או להילחם בה, הייתם פשוט אומרים בלב, ראיתי, ונושמים. מה היה משתנה? התרגול הקטן שעשינו הוא הצעד הראשון. זה אימון, זו דרך. אני אשמח לשמוע בתגובות איך הרגשתם בתרגיל. מה היה שם במעבר מפעילות של חשיבה להתבוננות, לצפייה? ואם אתם מרגישים שאתם רוצים להעמיק את המסע הזה, לרכוש עוד כלים ולתרגל יחד בקבוצה תומכת או בליווי אישי איתי, אני מזמין אתכם לבדוק את הקישור בתיאור הסרטון לסדנת המדיטציה והמיינדפולנס הקרובה שלי. זו הזדמנות להפוך את התובנות והתרגול לחלק בלתי נפרד מהחיים. תודה שהייתם כאן, תהנו מהדרך ולא לשכוח לנשום.